בשיעור זה נדבר על חורים בתקופות תעסוקה. כולנו אנשים. במהלך החיים יכולים לקרות לנו דברים שגורמים לנו לקחת פסק זמן ממושך מעבודה. חופשת לידה, טיול ארוך בחו"ל, מחלה של קרוב משפחה שמצריכה מאיתנו לטפל בו, ועוד ועוד. כך וכך, אין צורך להתנצל על כך. מה שחשוב זה להתייחס לזה באופן ענייני. חופשות ארוכות מעין אלו משאירות לנו חורים בקורות החיים. וחשוב לדעת איך למלא אותם. חורים קצרים יחסית בתעסוקה, עד שנה, ניתן לטשטש על פי אותה טכניקה שציינתי בשיעור הקודם, הנוגע למעברים תכופים בקורות החיים. השמיטו את החודשים הספציפיים כך שיישארו רק תקופות עבודתכם בשנים. בריאיון, תסבירו בפירוט. אם מדובר בתקופות ממושכות יותר, למעלה משנה, צריך להיות ערים לכמה אפשרויות. ישנם מקרים שפשוט נכון לציין את סיבת החור. למשל, חופשת לידה, לימודים בחו"ל וכדומה. בכל מקרה, יסתפקו במשפט אחד או שניים לכל היותר כדי לתאר את זה. אין צורך למשוך תשומת לב מיותרת. סיפר לי פעם בעלים של חברה תעשייתית שהוא קלט כבר פעמיים נשים לאחר חופשת לידה ממושכת של כשנתיים ואפילו שלוש, כיוון שרמת המוטיבציה שלהן לחזור לעבוד לא רק בהיבט של פרנסה, אלא בעיקר כדי לממש את עצמן, הייתה גבוהה מאוד, והוא ראה בכך יתרון גדול עבורו. הן הביאו עימן הרבה אנרגיה. אם מדובר למשל בניסיון שלא צלח להקים עסק עצמאי, חשוב מאוד לציין אותו כמו כל ניסיון תעסוקתי אחר שהיה לכם, יש לו הרבה ערך. אם יצאתם ממעגל התעסוקה לזמן רב, וניסיתם למצוא עבודה במשך כל תקופה זו, כדאי לציין כל דבר פרקטי שעשיתם בזמן הזה, אפילו אם לא תוגמלתם עליו בכסף. למשל, עזרתם לחבר בעסק שלו, או התנדבתם בעמותה בתפקיד כלשהו, אולי ייעצתם לאנשים שאתם מכירים, אולי ניהלתם איזשהו פרויקט? כל אלה צריכים להיכנס כחלק אינטגרלי מקורות חייכם. הם מוסיפים לניסיון שרכשתם ובהחלט ממלאים בתכנים רלוונטיים את קורות החיים בתקופה שבה לא עבדתם. אתם יכולים להשתמש בכל מה שעשיתם בתקופה זו ולתעל זאת לטובת העניין. אבל כמובן, הכי חשוב, לא לשקר.